בתחנה בבאר שבע עמד קטר ומספרו 70414. קטר קיטור תשוש, קטר קיטור ישן, עמד בתחנה והעלה עשן. הגיע עת לזוז המבקר שרק, וגם נתן את הסימן בדגל ירקרק. ליבו של הקטר התחיל אזי לפעום, והוא מוכן לצאת לעבר הצפון. וצ'יב צ'יב צ'אף והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו 70414 זהו. בדרך לצפון הם התקדמו לבד, עברו בתחנות אך הקטר שם לא עמד. עברו בתוך שדות, עברו על פני קשרים, וכשנוסעים מהר המרחקים קצרים. קטר כזה ישן שבור ומלוכלך, איחר בקרונות עם הנוסעים הוא עוד משך. עבר כמו סוס, כל בורק הוא אימץ לבבו כמעט, הוא כבר חשב להתפוצץ. אך צ'יב צ'יב צ'אף והקטר נשב, וטיק טיק טק הגלגל דפק. ואז הפסים זה לזה אמרו 70414 זהו. כן, גבירותיי ורבותיי, ככה זה כשמזדקנים, קשה לסחוב, זה לא מה שהיה פעם. בקיצור, דור הולך ודור בא, והצעירים נרתמים וסוחבים. ואז איזה דיזל בריא אומר לקטר קיטור, שמע, תפסיק לספר לי סיפורים על המנדט ועל האנגלים ועל הנסיעות שעשית מביירות ועד קנטרה. זה לא מעניין אף אחד היום. אנחנו 16 הדיזלים הגדולים עושים יותר מ100 קטרי קיטור. אז זוז הצילה ותן לצאת לדרך. הקטר גם לא חלם שזה עתיד לקרות, שאת עצמו יביא אי פעם אל בית הקברות. רעיו החלודים עמדו כאן ראש מול ראש, 550 ו-903. אז ברמן את צינור הדלק עד סגר, האש כבתה לאט והקיטור גם כן נגמר. וברמן למנהל בכל חנוק אמר, הנה 70414. וצ'יף צ'יף צ'ף הוא כבר לא נשף, וטיק טיק טק הגלגל לא דפק. ואז פס אחד לשני לחש, המלך מת יחי המלך החדש. המלך מת יחי המלך החדש.